אומייגאד, מה זה הטירוף הזה? מה אני רואה כאן? זה קרמבו פיסטוק ואתם הולכים לראות אותי אוכלת קרמבו פיסטוק היום, עכשיו, אולי, כי אחרי שחזר עוף, אז מחר, ביי. אז מותר, יאללה, יאללה. הופה. אומייגאד. ארין, אתה מוכן לטעום? תעצום עיניים ותגיד מה אתה... יואו. לא להסתכל, לא להסתכל. אומייגאד. שמעו. יאללה, אני טועמת. יש! אתה צדקת, אתה מנצח הגדול! מה? היית לך? אומייגאד. הייתי אוכלת רק את הלמטה, הייתי מוציאה ומחזירה את זה ככה. נכון, המגיעה הכי טעימה. כך, אוקיי? כן, יש קצת למטה. וכל זה מצולם. ושואפת למטה? לא. אמא, בואי. איזה כיף איתכם. אמא. בוא נגע עם אותי. איפה עוגיה, תנו לי אור. אמא, איפה קרומבו שניסית לי? אמא, איפה קרומבו שניסית לי? איפה עוגיה,